שלום אילנה, בוקר טוב. הופתעת מהרייטינג הגבוה, בוודאי ביחס לזה שצפוי היה, וכמובן מן העובדה שעקפתם את התאגיד של השידור הציבורי? לגמרי, לגמרי הופתעתי. ככה את יודעת, באימורים הפנימיים שלנו, הייתי רחוק מאוד מהמספרים שהוזגו. ואישית מותר להניח, אמיר, שהתקשית למחוק את החיוך מהפרצוף, הרי לא הסתרת את התסכול שלך מהדיאלוג עם מנהלי התאגיד בשלהי ימיה של רשות השידור, היית שם מגיש מבט, רצית לעבור לתאגיד. נכון, נכון. היה לי חוזה חתום בתאגיד, אבל החלטתי בסופו של דבר לוותר, אבל אני ממש ממש לא מצטער על הצעד הזה שעשיתי כמובן. אני מאוד שמח במקום שלי בערוץ 20, מבחינתי באמת הסיפור הזה עם התאגיד באמת מאחוריי. תגיד, נוח לך עם מהדורה שלא מדווחת על חקירה צפויה של ראש הממשלה רעייתו ובנו? זאת אומרת שביום שבו אתם עולים להעביר, לא מדווחים שמחר הם יחקרו שלושתם. תראי, אילנה, אני לא מעורב בתוכן של מהדורת החדשות, הראיתי את זה לפני השיחה שלנו, את גם יודעת את זה, אז אני לא מתכוון להתייחס להחלטות עריכתיות כאלה ואחרות. אני חושב ששוב, לשפוט את מהדורת החדשות של ערוץ 20 על דיווח כזה או דיווח אחר, כבר בימים הראשונים, זה יהיה מעשה שהוא קצת לא נכון. לא, זה לא מה שאני שואלת, אמיר, זה לא מה שאני שואלת, ואני מתעניינת, שנייה, אני רוצה להסביר, אני לא מדברת על הליינאפ של המהדורה. אני שואלת אותך, כי גם אני עוקבת אחרי הדברים שאתה עושה בתוכנית הלילית, ואני שואלת, אם מהדורה כזאת, וגם התוכניות שאתה עושה, וגם הניסוח של הכותרות, וגם האוריינטציה הימנית, לדעתך זה בגלל שככה צריך, או ככה צריך כרגע, כדי לשנות איזושהי הטיה היסטורית? זה מה שאני שואל. לא, אני חושב שככה צריך כדי לשנות את אותה הטיה היסטורית. אנחנו לא מסתירים את זה, אילנה. תראי, יש פה ציבור שלם, ויש פה חלק נרחב מאוד, בציבוריות הישראלית, בקול הישראלי, בשיח התקשורתי שהושתק במשך הרבה מאוד שנים, וערוץ 20 בא לשנות את הדבר הזה. אני חושב שיש כאן באמת מהלך שכל התקשורת צריכה לברך עליו במידה מסוימת, כי בדברים האלה, בקול האחר הזה, אתה גם מאתגר במידה מסוימת את אותם חלקים של התקשורת שלא נתנו ביטוי לדברים האלה. אני אתן לך דוגמה גם לפרסום שהיה השבוע במהדורת החדשות שלנו באשר לעלות חקירות ראש הממשלה. אז אני לא נכנס לוויכוח אם הנתון הזה נכון או לא נכון, אבל עצם העובדה שלוקחים את השאלה הזו ומציבים אותה במרכז השיח, גם זה דבר גדול. הנה עוד שאלה שצריך לדבר עליה בהקשר של חקירות ראש הממשלה שמתנהלות כאן כבר שנים, ולא דיברנו על זה. גם אם אין נתון מבוסס, אמיר, גם אם הנתון שמוצג הוא נתון שלא עולה בקנה אחד עם שום הערכה ריאלית של המשטרה או של אחרים? אז שוב, את נכנסת כאן לסוגיית התוכן, אני לא מכיר את מה עומד מבחינת פרסום מאחורי המסמך. אני אסביר לך למה אני נכנסת לזה, כי אני, מנקודת המבט שלי כעיתונאית, רואה הבדל עצום בין בדיוק מה שאמרת, בואו נשים גם את זה על השולחן, בואו נשים גם את השאלה הזאת על השולחן, האם נכון לשפוך מאות מיליוני שקלים על חקירות ראש הממשלה, לבין השאלה אם יש לנו עובדות מוצקות, אם יש לנו אינפורמציה שברה לנו. למה אילנה לא עסקנו בשאלה הזו עד עכשיו? את יודעת, אנשים גם ראו את הרעיון שעשתה דנה סטורנברג עם מפכ"ל המשטרה, וזיהו שם שפת גוף מאוד מאוד לחוצה, הרבה פחות נינוחה נניח מאותו רעיון שאת ערכת עם מפכ"ל המשטרה. אז יכול להיות שזה גם זה בא מהמקום שדנה סטורנברג העלתה שאלות, שאילנה דיין לא שאלה את מפכ"ל המשטרה נניח באותה עת, ולא מתוך, לא מתוך, לא מתוך זדון, אלא מתוך באמת נקודת מבט עיתונאית אחרת, שצריך שגם היא תהיה על המסך שלנו. למשל, שארגוני השמאל יצאו לרחובות ככותרת להפגנה נגד גירוש מבקשי מקלט, כשמי שיצא לרחובות זה אנשים שחושבים שלא צריך לגרש את מבקשי המקלט? ארגוני השמאל הם גם אלה שנמצאים תחת אותו כנף של ארגוני זכויות אדם, שאנחנו מגדירים לפעמים בטעות. אני לא מוצא שום בעיה עם ההגדרה הזאת, ממש. אני אשאל אותך ככה, אם תגיע אליך למשל ידיעה על פרשת שחיתות חדשה שקשורה לראש הממשלה, הרי אין לשנינו ספק שאתה תשדר את זה, נכון? נכון. ואם לעומת זה יגיע חומר מתוך הגרסה שמוסר מישהו מעדי המדינה? אילנה, שוב, כל תוכן עיתונאי שהוא נכון והוא בדוק ומבוסס על עובדות, הוא ראוי בעיניי ויקבל אצלי ביטוי. ואת יודעת מה, אם את כבר עוסקת בעניין הזה של פרשיות ראש הממשלה, הנה אני אתן לך דוגמה שביום שבו פורסמה אותה קלטת מפורסמת שבה הוקלט בנו של ראש הממשלה, אני למחרת פרסמתי את העובדה שאותו נהג
הוא חוקר פרטי. נכון. העובדה הזו, אגב, הוגנה גם באותה תביעה שהגישה חברת מודיעין אזרחי נגד אותו אדם רק לפני כמה שבועות. אני חושב שהעובדה שמדובר בחוקר פרטי זה פרט מאוד מהותי שהיה צריך לקבל ביטוי כבר בפרסום הראשוני. זה סתם בקונטקסט אחר לגמרי את הפרסום הזה. ואני תוהה למה זה לא דווח אז, למה זה לא פורסם, למה לא סיפרנו כבר אז לציבור, מי שפרסם כמובן. אבל אמיר, השאלה שאני שואלת אותך, אני מסכימה איתך ב-100%. זה המקום שבו התקשורת, זה המקום שבו מהדורת החדשות של ערוץ 20, צריכה להעיר את הדברים מנקודת מבט נוספת. ולשכוח מכל נקודות המבט האחרות, הרי מה אני מנסה להגיד לך? אני כופרת בזה שלא נשאלו שאלות, כל השאלות שצריכות להישאל כלפי מפכ"ל המשטרה, גם בראיון קודם, כולל השאלות שפחות נוחות לו. אבל אתה צריך לכפור בזה שאתם שואלים את כל השאלות, שאתם שואלים גם את השאלות שצריכות להישאל מול לשכת ראש הממשלה ומול הבית ברחוב בלפור. לא, אילנה, זו נקודת מבט שבעצם מנסה לכפות על ערוץ 20 ועל בכלל עיתונאים מהימין, לנסות להיות כמו כולם, לשאול את אותם שאלות ולהסתכל על הדברים. אבל אתה לא יכול לצפות ממני לשאול את כל השאלות שצריכות להישאל ולומר, אני שואל רק מימין, למה? בגלל שהייתה הטעיה היסטורית. אבל כל שאלה שמתחילה בעובדה למה לא שאלתם על, היא ניסיון, את יודעת, מאוד מאוד לא מוצלח להביא אותנו אל אותה נקודה, ולהביא אותנו אל אותו שיח, ולהביא אותנו אל אותה רטוריקה שמדובחת במהדורות החדשות האחרות, ואנחנו לא רוצים להיות שם, אנחנו ממש לא רוצים להיות שם. יודעת, יש ציבור של 500,000 ישראלים שחיים מעבר לקו הירוק, שמתייחסים אליהם כמתנחלים, שמתייחסים אליהם כאנשים שלא חיים במקום ששייך להם. מבחינתי האנשים האלה מתיישבים, האנשים האלה כמוני כמוך, את גרה בערי ירושלים, אני גר בבאר שבע, הם גרים באלי או באריאל, זה המקום, זה הבית שלהם, כדאי שנתייחס אליהם גם ככאלה. אנחנו לא מתייחסים אליהם ככאלה. רוב התקשורת לא מתייחסת אל מי שגר מעבר לקו הירוק ככאלה. את ההטייה ההיסטורית הזאת בערוץ 20 לשנות, אני חושב ששוב, יש כאן משימה שכל התקשורת צריכה לברך עליה, וכדאי יש לדעת שנתמקד במשימה הזאת. אז הנה, ניסינו לעשות גם את זה. אמיר איבגי, ערוץ 20, בהצלחה וחג שמח. תודה, חג שמח. להתראות.